כן. אין מחירים, אז אני צריך לבדוק לי כמה עולה 6 כאלה או כמה עולה ארגז שלם. זה הולך לפי 6. לא כתוב מחירים. יכול להיות שהארגז הוא יוצא יותר זול. אדוני, אין מחירים בגלל שאין עובדים. זה הבעיה עכשיו. בסדר, מותר לי לדעת. בסדר, אני רק אומר לך, אין עובדים, אין. אין עובדים, אבל מותר לי בכל זאת לדעת את המחיר. בכל המקומות יש... אוקיי, אבל אתה נמצא פה? אתה עובד פה? אתה יכול לבדוק לי? סבל לך. מצוין. וזה שהם לא שמים מחירים, זה בעיה. אין מה לצאת. כן, אבל אני צריך לדעת מה המחיר. מה, לא כתוב שם את ה... לא כתוב כמה עולה ארגז, ולא כתוב כמה... זה מחיר אחר, השישייה הזאת יותר אחד כזה של שישייה, כל השישייה, אם תיקח אותה מחלק לאחד כזה, זה יותר בזול. אבל אחד כזה, את זה, תשלם יותר יקר. אז תבדוק כמה זה יוצא 6 כאלה בבודדים. אני לא יכול לפרק אותם בשלם. לא, יש לי פה עוד 6. יש לי פה עוד 5. אני אקח מה שיוצא יותר זול. אבל רק תעזיר למקום. לא רשיב. אני אשם שאין מחירים? אני צריך עכשיו להתעכב על זה? כן.